שלום לכולם, ברוכים הבאים לסרטון חדש של ברול סטארס, סתם של רובלוקס. אבל אם אתם רוצים שאני אעשה סרטון הבא של ברול סטארס, אז פשוט תאמרו לי, אוקיי? אז בינתיים, כאילו לא תאמרו לי, תרשמו לי בתגובות. אז הם כנראה כבר הבנתם. אז היום נשחק במשחק שנקרא קפיברה אבולוציון. סתם, לא נשחק בזה. נשחק במשחק בסטיל הבריינווט, חלק 2. ומה אז אתם אומרים? להיכנס לשרת פרטי כדי שלא יגנבו? וואלה כן. יאללה, בואו ניכנס לשרת פרטי של איזה חבר שלי. מהר, שלא יגמר לנו פה הזמן. בואו נראה, ניכנס לו. ודרך אגב, כל מי שצפה בסרטון הזה וראה את השורטים שהעליתי אתמול עם הסלטו, שיגידו בתגובות ראיתי, ואם לא, לכו ותצפו, תרשמו אופיר טיוב, שף קרברה קדברה, תרשמו אופיר טיוב ביוטיוב, כמו שאתם עכשיו נמצאים בו, איפה שאתם עכשיו נמצאים בו, אז זה כל מה שיש לי. עשיתי כבר ריברט 6. זה עכשיו לא התקנתי אתכם. חבר שלי הביא לי, ופה אין לי כלום למעלה. תכנסו לסרטון שלי, למרות שהשארת פרטי פשוט בא לי סתם לא יודע. חבר'ה, אני חייב לומר, אולי אני עכשיו אכנס לשארת אמיתי, כי אני רוצה לגמור לי כמובן, כי יש לי גם את זה שיכול לתפוס אנשים, את זה שיכול גלורבו פרוטודרילו. אז אני אתפוס אותם, ואם הם יחזרו, גלורבו פרוטודרילו. אני פשוט אקפיא אותם עם זה, וככה אני יכול לגנוב להם. שזה כבר הדבר הזה, קודם כל אני אקפיא אותם, לא, קודם כל אני ארביט עליהם, שהם יקרו מול להקפיא אותם, ככה זה ייקח אותם, שזה משקל, אז בואו. טוב, זה שמגניב אז עכשיו חזרנו, ואני פה בשרת, ויש פה לפחות איזה 10 אנשים. דקה אני נכנס למשחק, אני אכנס, אני אתקן אתכם. טוב, פשוט נכנסתי לרגיל. בינתיים יש פה מלא אנשים, אני חושב כזה קצת יגנוב לי. גם ככה מקום שאתם תוכל 12 שניות, אז אני אתן לזה לקרות. 8, 7, 5, 4, 3, 2, 1, ווואו. יש פה מישהו, לקי בלוק. לקי בלוק. אוי, זה נסגר. קודם כל בוא נקנה את הדברים שצריכים. חבר'ה, כל מה שאני צריך כרגע, אני יודע שיש שירותים בזרות. זה כדי לפעמים, כדי לבוא לכם שירותים בזרות. קודם כל. כמו שלא? כן.
לא שומע את זה. חושב לך עוד שנייה. לא. גם משהו נפגע. פתח שוב. 91 שניות. 49 שניות. אני חושב שאני אעלה המקום הכי טוב. לא כמעט. המקום הכי טוב. אז חבר'ה. הנה אני. אלפנטו. הנה המקום הזה נפתח ל-27 שניות. Chef Crabra-Cadabra. Chef Crabra-Cadabra. Chef Crabra-Cadabra. Chef Crabra-Cadabra. Chef Crabra-Cadabra. Chef Crabra-Cadabra. חבר'ה, בגלל שאני לא מדבר פה הרבה, אני פשוט מנסה להשיג פה כל מיני דברים טובים כמו דין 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 דון. אז נכנסתי שוב, אני מקווה שזה אותו שרת. יואו, זה שרת. אני גולה בזה 25 מיליון. חייב. כמה אני יכול לפתח? שתי לתוך עוד 12 שניות. אוי, תוקצה לי. אני מקווה שאני אכנס פה לאותו שרת עם הבחור של 25 מיליון. מקווה. לפחות קרוב אליו, אמן. שרת אחרת. כן.
יש לו בחור די מטורף, אני לא יודע. אני דקה יצאתי. שיכול כל מיני סתרים במקום שהיא בלחת. לקח לו משהו? לא נראה לי שהוא בכלל היה יכול לקחת. יש פה אנשים פשוט חורים. זה מה שנראה גם יש כל כך מאפנים במקום. יש פה משהו שולח את העלולים, זה אני. יש פה מישהו, לא מה יש לו. מה יש לו בקומה הנמלה? Glorbo fruttodrillo. Glorbo fruttodrillo. Glorbo fruttodrillo. Glorbo fruttodrillo. Glorbo fruttodrillo. במקום של תחת 66 שניות. Glorbo fruttodrillo. Glorbo fruttodrillo. יש למישהו שם טרללר או טרלה. יש גם משהו בקומה השנייה. רגע. הוא מסכים למישהו לגנוב את זה. מישהו גונב לו את הדברים? ואיך? מה? יש לו פנטו אלפנטו. אוי לא. גנב לו אשכרה את הטרללרו טרללה. Avocadini guffo. טוב חבר'ה, אולי ונתראה בסרטון הבא. בינתיים זה סטיל הבריין הרגיל, חלק אחד. אז להתראות.